בשיעור האחרון למדנו על וקטורים ופעולות בוקטורים, מה שהיווה למעשה מעין הקדמה מתמטית לחומר הפיזיקלי עצמו, והיום אנחנו נתחיל עם דברים יותר פיזיקליים, ממש עם דברים שקשורים באמת למכניקה. אני אעיר רק את תשומת לבכם שמבחינת השימוש בספר, אז אנחנו בשלב זה מדלגים על פרקים 2 ו-3 לפי הספר, ואנחנו עוברים לפרק מספר 4, והנושא של הפרק הזה, כאשר הקינמטיקה עוסקת בתנועה, והיא עוסקת בתנועה במובן זה שהיא מתעסקת עם הגדלים שמגדירים את התנועה עצמה, ולא עם דברים שמגדירים למשל את סיבות התנועה. ואני אסביר. במה שאנחנו נתעניין, אם נניח יש לנו גוף נע, אז אנחנו נתעניין לדעת מה המיקום של הגוף הזה כפונקציה של הזמן, מה המהירות של הגוף הזה כפונקציה של הזמן, מה התאוצה של הגוף הזה כפונקציה של הזמן, אבל לא נתעניין בשאלות כגון מה גרם לגוף לנוע דווקא כפי שהוא נע ולא בצורה אחרת, ואיך ניתן לשנות את התנועה של הגוף הזה וכך הלאה. הדברים האלה לא מעסיקים אותנו בקינמטיקה, הם יעסיקו אותנו בשלבים מאוחרים יותר. בקינמטיקה אנחנו אך ורק מתעניינים בתנועה עצמה, כאשר פתרון מלא של התנועה יינתן על ידי זה שנוכל לומר את המקום של הגוף כפונקציה של הזמן, המהירות שלו והתאוצה שלו נאמר כפונקציה של הזמן, זה יהיה פתרון כבר בעצם מלא לבעיה של התנועה מבחינת הקינמטיקה. עכשיו, בשביל לעסוק בקינמטיקה אנחנו אבל צריכים להגדיר קודם כל כמה גדלים שיעסיקו אותנו במהלך הפרק הזה, והגודל הראשון שעלינו להגדיר הוא המושג מהירות. אין לי ספק שלכל אחד מכם יש איזושהי תכונה אינטואיטיבית ביחס למושג מהירות, אבל בכל זאת אנחנו רוצים לתת את ההגדרה הפיזיקלית המדויקת שלו, וניתן אותה קודם כל באופן כללי, ואחר כך אנחנו נתרכז בהמשך היום בתנועה בקו ישר בלבד. אבל קודם כל ניתן את ההגדרה באופן כללי. נניח שיש לי איזושהי מערכת צירים ואני מצייר אותה לשם פשטות בצורה דו-מימדית, ונניח שיש לי גוף שברגע מסוים נמצא בנקודה הזאת, כך שהווקטור שמתאר את המקום שלו במערכת הצירים הזאת הוא הווקטור הזה שנקרא לו R. ונניח שכתוצאה מתנועה של הגוף הזה, הגוף הזה הגיע בזמן מאוחר יותר לנקודה שנייה, אל הנקודה הזאת, כאשר היא מתוארת על ידי וקטור מקום שני. אולי נסמן את הווקטור הראשון ב-R1, והווקטור השני נסמן אותו ב-R2. אז יש לנו וקטור מקום R1 שתיאר את המקום של הגוף ברגע מסוים, ראשון, ווקטור R2 שמתאר את המקום של הגוף ברגע מאוחר יותר. עכשיו, אנחנו יכולים להסתכל על ההפרש הווקטורי R2 מינוס R1.
R2 מינוס R1, ההפרש של שני הוקטורים האלה. אנחנו יודעים איך לבצע את ההפרש הזה, R2 מינוס R1, ולמעשה אתם בקלות יכולים להשתכנע שהוקטור R2 מינוס R1 הוא הוקטור הזה, זה הוקטור R2 מינוס R1. דרך קלה להשתכנע בכך היא על ידי זה ש-R1 ועוד סכום וקטורי R2 מינוס R1 צריך לתת לנו את R2, כן? הסכום הוקטורי של R1 ועוד R2 מינוס R1 צריך לתת לנו את R2. סליחה. ולכן זהו הוקטור R2 מינוס R1. עכשיו, נניח שהשינוי הזה במיקום של הגוף, כן, מהוקטור R1 לוקטור מקום R1 לוקטור מקום R2, קרה במשך זמן דלתא T. השינוי הזה קרה במשך זמן דלתא T. הגוף היה קודם פה, נע בצורה מסוימת. תשימו לב שאני לא מתאר כאן את הצורה שהגוף נע, אלא אני רק אומר שברגע הראשון הוא היה כאן, ברגע השני הוא היה כאן. לא מעניין אותי איך הוא נע בין שתי הנקודות האלה, אלא רק הוקטור ההתחלתי והסופי מבחינה זאת. והשינוי הזה של לעבור מכאן לכאן לקח זמן דלתא T. אז אני אגדיר בתור המהירות הממוצעת ברווח הזמן הזה, המהירות הממוצעת, נסמן אותה עם קו מלמעלה שיציין את העובדה שמדובר בגודל ממוצע, אבל זה עדיין גודל וקטורי. זה יוגדר בתור R2 מינוס R1 חלקי דלתא T. זאת אומרת, המהירות הממוצעת מוגדרת בתור השינוי בווקטור המקום של הגוף או החלקיק הזה מחולק בזמן, בזמן שבו השינוי הזה התבצע, כן? בפרט אני יכול במקום לקרוא לדברים האלה נאמר R1 ו-R2 וכך הלאה, אני יכול להשתמש בסימון אחר, לקרוא לווקטור הראשון פשוט בתור R, לסמן את וקטור השינוי בדלתא R. כמובן שאז הווקטור הסופי יהפוך להיות הסכום הווקטורי של R ועוד הווקטור דלתא R, זאת אומרת זה יהיה הווקטור R פלוס דלתא R, כן? זה יהיה הווקטור הסופי. והמהירות הממוצעת במובן זה תיכתב בצורה וקטור השינוי כאמור ליחידת זמן דלתא R חלקי דלתא T. אז המהירות הממוצעת ברווח הזמן דלתא T שעבר כאן היא השינוי בווקטור המקום דלתא R מחולק בדלתא T. אז זאת כאמור מהירות ממוצעת. ישנו מושג נוסף שאנחנו רוצים להכניס בהקשר הזה, והוא המושג של המהירות הרגעית. אגב, לשינוי הזה בווקטור המקום אנחנו קוראים גם בשם ההעתק של הגוף, כן? זה ההעתק של הגוף. ההעתק של הגוף הוא השינוי בווקטור המקום של הגוף, כן? בין נקודת התחלה מסוימת, נקודת סוף מסוימת, זה ההעתק של הגוף, מחולק בזמן, זאת המהירות הממוצע. גודל אחר שאנחנו נתקלים בו לפעמים הוא המושג של מהירות רגעית. מהירות רגעית. באופן אינטואיטיבי אני בטוח שלכל אחד מכם ברור מה פירוש מהירות רגעית. זאת אומרת, המהירות הרגעית היא המהירות של הגוף ברגע נתון מסוים, כן? זאת אומרת, במקום לדבר על מהירות ממוצעת כמו שאני מדבר כאן באיזשהו רווח זמן, בפרט אם למשל נניח המהירות של הגוף גם משתנה, אם המהירות היא לא קבועה אלא היא משתנית כל הזמן, אז אני רוצה להגיד מה המהירות של הגוף ברגע המסוים הזה. אז הדבר הזה אנחנו קוראים בשם מהירות רגעית. אבל צריך בכל זאת לתת לדבר הזה הגדרה
פורמלית, הגדרה מסודרת, איך אנחנו מגדירים את המושג מהירות רגעית מעבר לתפיסה האינטואיטיבית שלנו של המושג הזה. אז איך אנחנו מגדירים את זה? אנחנו מגדירים את זה על ידי בעצם התהליך הבא. תסתכלו לרגע כאן. אני כאן אמרתי שהגוף היה בהתחלה בנקודה A, במשך זמן דלתא T הוא עבר העתק דלתא R. אני מדגיש שזה העתק שלו, שהוא ההפרש שבין הוקטור הסופי וההתחלתי, וזה לא אומר שהגוף נע דווקא על פני, בקו ישר בין המקום הזה וכאן, הוא יכול היה לנוע בכל מיני צורות משונות, אבל העיקר הוא שהוא הגיע מכאן לכאן, וזה וקטור ההעתק שלו. עכשיו, הגדרנו מהירות ממוצעת בתור ההעתק מחולק בזמן שחלף. מה יקרה אם אנחנו נסתכל על העתקים הולכים וקטנים של הגוף? כן, זאת אומרת, במקום, אני פה ציירתי איזשהו וקטור העתק גדול, אבל תארו לעצמכם שאני מסתכל על זמן שהגוף נמצא כאן, ועל זמן במעט רק מאוחר יותר, והגוף נניח, לשם פשטות, במעט מאוחר יותר, נניח היה נמצא כאן. בצורה כזאת, שוקטור העתק שלו הוא רק הוקטור המסוים היותר קטן הזה. כמובן שאני שוב אוכל להגדיר מהירות ממוצעת על פני מרווח הזמן היותר קצר, והמהירות הממוצעת תהיה העתק הזה, הקטן יותר, מחולק בזמן דלתא T, שגם הוא קצר יותר. עכשיו, אני יכול את התהליך הזה להסתכל עליו באופן גבולי גם, כאשר אני הולך ומצמצם את מרווח הזמן שלי דלתא T, כן, בגבול שמרווח הזמן הזה בעצם שואף לאפס. תשימו אבל לב שכאשר מרווח הזמן הזה שואף לאפס, כמובן שגם ההעתק בעצמו נהיה קטן יותר ויותר, זאת אומרת גם הוא, אם אתם רוצים, שואף לאפס, אבל המנה של שני הגדלים האלה, כן, אם אני עכשיו הולך להעתק עוד יותר קטן, אז מה זה יהיה? זה יהיה המהירות הממוצעת על פני מרווח הזמן העוד יותר קטן. ואם אני אלך לזמן עוד יותר קטן, אז שוב המהירות הממוצעת על זמן עוד יותר קטן מזה. זאת אומרת, כאשר מרווח הזמן ילך וישאף לאפס, אז המהירות הממוצעת על פני מרווחי הזמן הקטנים האלה, היא הולכת ומתקרבת למושג שאני הייתי קורא לו בשם מהירות רגעית. כי מה פירוש מהירות רגעית? איך אני מגדיר, איך הייתי מגדיר לעצמי באופן פשוט מה המהירות הרגעית של הגוף ברגע זה? איך הייתי מוצא את זה? הייתי פשוט אומר, ניקח איזשהו מרווח זמן קטן מאוד ונראה כמה הוא יתקדם בזה. ההעתק הקטן הזה, חלקי מרווח הזמן הקטן מאוד, זה מה שהייתי בעצם קורא כאילו מהירות רגעית. זאת אומרת, המהירות הרגעית היא למעשה הגבול של המהירויות הממוצעות האלה, כאשר אנחנו משאיפים את הזמן שחלף לאפס. את העובדה הזאת נרשום בלוח מספר 2 כעת בצורה הבאה: V הרגעי שווה, אני אכתוב איך שמקובל לכתוב את זה ואני אסביר את הסימון, זה הגבול כשדלתא T שואף לאפס של דלתא R חלקי דלתא T. מה שכאן כתוב הוא שהמהירות הרגעית מוגדרת בתור הגבול לימט שכאשר דלתא T שואף לאפס של המנה הזאת, ההעתק מחולק בזמן. זאת אומרת, תסתכל על ההעתק מחולק בזמן למרווחי זמן הולכים וקטנים, כאשר אתה תשאיף את מרווחי הזמן לאפס, הערך שאליו הביטוי הזה ישאף, הוא יוגדר בתור המהירות הרגעית. יש לנו אם כך הגדרה פורמלית כעת של מהירות רגעית. אגב, אלה מכם שכבר מכירים את מושג הנגזרת, אנחנו בשלב זה עוד לא משתמשים בו, אבל מאוחר יותר בקורס אנחנו נשתמש גם בו, יזהו כאן שההגדרה הזאת בעצם זהה לכך שיש לנו נגזרת של וקטור המקום לפי הזמן. אבל
כרגע זה פשוט התהליך הגבולי הזה, זה מה שנותן לנו את המהירות הרגעית מבחינה זאת. אם כך, יש לנו כעת את מושג מהירות, מהירות ממוצעת ומהירות רגעית. כדי לדעת מה המהירות, אנחנו צריכים למצוא את ההעתק, לחלק אותו בזמן שעובר, וזה נותן לנו את המהירות. המושג הבא שאנחנו חייבים להכניס הוא המושג תאוצה. המושג תאוצה. שוב, גם כאן אני בטוח שיש לכם איזושהי תפיסה של המושג הזה, אבל כפי שאני חושב שאני אוכל להוכיח לכם בהמשך, אתם תראו שהתפיסה לפעמים היא לא כל כך ברורה. במושגי היומיום יש לפעמים קצת בלבול בין מושגי המהירות והתאוצה. מתי אנחנו נאמר שלגוף יש תאוצה? אנחנו נאמר שלגוף יש תאוצה כאשר קודם כל מהירותו איננה קבועה. כן? גוף שנע במהירות שאיננה קבועה, אנחנו נאמר שיש לו תאוצה. אגב, מבחינה זאת, כן, אם אתם חושבים למשל על תאוצה, תאוצה גם כן יכולה לחשב כתאוצה, רק תאוצה שלילית כפי שנראה, כן? אז תאוצה, אם כך תדעו, זה גם כן תאוצה, ולכן גוף שנע במהירות שאיננה קבועה, אנחנו נאמר שיש לו תאוצה. עכשיו, זה רק במובן איכותי, אבל מה ההגדרה בכל זאת הכמותית של המושג הזה? אז ההגדרה הכמותית ניתנת באופן הבא. נניח שבזמן מסוים יש לגוף מהירות V, וברגע מאוחר יותר, מאוחר יותר בזמן דלתא T, יש לגוף מהירות חדשה שאנחנו נסמן אותה ב-V פלוס דלתא V. שוב, סכום וקטורי כאן, כן? זה וקטור וזה וקטור. אז בזמן מסוים הייתה לגוף מהירות V, בזמן מאוחר יותר מהירות V פלוס דלתא V, בזמן שהוא בדלתא T מאוחר יותר. מה קרה? זאת אומרת, מה שכאן קרה הוא שחל שינוי במהירות של הגוף. השינוי, תשימו לב, הוא שינוי וקטורי. זאת אומרת, המשמעות שלו היא שלא חייב להיות שחל שינוי דווקא בגודל של המהירות, אלא ייתכן שגם חל שינוי בכיוון, כן? זאת אומרת, ייתכן המצב הבא, הוקטור V יכול להיות הוקטור הזה, והוקטור V פלוס דלתא V יכול למשל להיות הוקטור הזה כאשר הוקטור הזה יכול להיות עקרונית אפילו שווה באורכו לוקטור הזה, אבל עדיין אנחנו נאמר שחל שינוי במהירות בגלל שמהירות היא גודל וקטורי, ואם הוקטור השתנה אז המהירות השתנתה. ואומנם, כן, אני יכול לבצע את החיסור הוקטורי של V פלוס דלתא V פחות הוקטור V, ואם אני אעשה את זה אני אגלה שיהיה לי כאן את וקטור ההפרש ביניהם דלתא V. כן, הוקטור הזה V ועוד דלתא V נותן את הסכום הוקטורי של V ועוד דלתא V. ברגע שאני מגלה שקיים וקטור הפרש כזה, וקטור הפרש במהירות, אז כמובן שהייתה, אני אומר שהייתה תאוצה. עכשיו, איך אני אגדיר את התאוצה? התאוצה תוגדר, התאוצה הממוצעת, שוב, תוגדר בתור השינוי בווקטור המהירות, דלתא V, מחולק בזמן שחלף. התאוצה היא השינוי בווקטור המהירות מחולק בזמן שחלף, או אם אתם רוצים, קצב שינוי המהירות. אז התאוצה היא קצב שינוי המהירות. התאוצה A שווה לדלתא V חלקי דלתא T. ושוב, אני יכול לדבר על תאוצה ממוצעת ועקרונית גם על תאוצה רגעית, כאשר התאוצה הרגעית תינתן שוב על ידי התהליך הגבולי שתיארנו כאן קודם. זאת אומרת, התאוצה הרגעית תהיה הגבול של הביטוי הזה כאשר דלתא T שואף לאפס. כן, התאוצה הממוצעת היא דלתא V לדלתא T, כאשר דלתא V זה השינוי שחל במהירות במשך זמן דלתא T,
הגבול של הביטוי הזה כשדלתה T שואף לאפס, זאת תהיה התאוצה הרגעית. אם כך, יש לנו מהירות, יש לנו תאוצה, ויש לנו הגדרות חד משמעיות למהירות ממוצעת, תאוצה ממוצעת, מהירות רגעית ותאוצה רגעית. תשימו לב שעד עכשיו אני כתבתי את הדברים באופן וקטורי וכתבתי אותם בצורה הכללית ביותר שלהם, אבל מעכשיו למשך הפרק המסוים הזה אנחנו נתרכז בתנועה בקו ישר. אז אני אעבור אם כך ללוח מספר 1 ונתחיל את הנושא של הפרק הזה שהוא תנועה בקו ישר. אז יש לנו הגדרות כלליות של מהירות ותאוצה, אבל כעת מעכשיו אנחנו נתרכז לפחות למהלך הפרק הקרוב בתנועה בקו ישר בלבד. זאת אומרת, החלקיק שלנו עכשיו ינוע אך ורק לאורך קו ישר. הוא יכול לנוע בכיוון זה או בכיוון ההפוך, אבל התנועה תהיה אך ורק בקו ישר. עכשיו, מכיוון שהתנועה היא אך ורק בקו ישר, ויש לנו חופש בבחירת מערכת הקואורדינטות, אז אנחנו נחליט בשלב זה שכיוון התנועה של החלקיק הוא כיוון X. זאת אומרת, אנחנו בוחרים את כיוון ציר X שלנו בכיוון התנועה של החלקיק, שכאמור נע אך ורק לאורך קו ישר אחד. מה התנועה הפשוטה ביותר שאנחנו יכולים לחשוב עליה במושגים כאלה? התנועה הפשוטה ביותר, טוב, פרט לגוף שנמצא בכלל נאמר במנוחה, אבל כללית, תנועה פשוטה ביותר היא תהיה התנועה הקצובה, או תנועה במהירות קבועה. התנועה הקצובה, פירושה תנועה במהירות קבועה, זה התנועה הפשוטה ביותר שאתה יכול לחשוב עליה בתנועה בקו ישר. אגב, כמובן שמצב המנוחה הוא גם כן, אם אתם רוצים, מקרה פרטי של זה, כאשר המהירות הקבועה הזאת היא פשוט אפס. ומה החוקיות או מה המשוואות שמתארות את התנועה הזאת, תנועה במהירות קבועה? אני בטוח שנתקלתם בזה אפילו בבעיות שפותרים ברמה של הכיתות הנמוכות בתיכון. זאת אומרת, אם זה כיוון התנועה שלי נאמר, ואם הגוף היה נמצא בהתחלה בנקודה הזאת ואחר כך הוא נמצא בנקודה הזאת נאמר, ונניח ששיעור ה-X של הנקודה הזאת הוא X1 ושיעור ה-X של הנקודה הזאת הוא X2, ונניח שחלף זמן T בין הזמן שהגוף נמצא כאן והזמן שהגוף נמצא כאן, אז לפי ההגדרה שלנו של המהירות, אני מזכיר לכם, המהירות הוגדרה בתור ההעתק מחולק בזמן. ההעתק מחולק בזמן, במקרה זה ההעתק הזה הוא פשוט, כן, אם נניח שפה בחירה שרירותית של ראשית הצירים שלנו, ההעתק במקרה זה הוא פשוט x2 פחות x1, כן, זה ההעתק שלנו. ולכן מה שיש לנו כאן הוא בעצם ש-v שווה ל-x2 פחות x1 חלקי t, נכון? כי הזמן שחלף הוא t, זה ההעתק, זה הזמן שחלף. ולכן אנחנו יכולים כאן לרשום ש-x2 בעצם שווה ל-x1, או אולי נקרא, אולי יותר טוב נקרא x0 לנקודה התחילית של הגוף הזה, ונקרא בשם x כללי לנקודה השנייה. כן, אם אני קורא בשם x0 לנקודה שבה הגוף נמצא ברגע האפס שלי, הרגע שהחל ממנו אני מתחיל למדוד את הזמן, ו-x לנקודה שבה הגוף נמצא במשך t שניות מאוחר יותר, אז כאן אני אקבל שזה x פחות x0 חלקי t,
ולכן נקבל ש-x שווה, כן, אני פשוט מכפיל את ה-t לכאן ומעביר את ה-x0 ל-x0 ועוד v כפול t. כן, הנוסחה הזאת מתארת כעת את המיקום של הגוף כפונקציה של הזמן. כן, המיקום x, הכל כאן קורה לאורך ציר x, שווה למיקום שלו ברגע t שווה ל-0, שקראנו לו x0, ועוד v כפול t, המהירות כפול בזמן. אז למעשה המשוואה הזאת היא מתארת את כל מה שיש לדעת על תנועה קצובה בקו ישר, בגלל שכאשר הגוף נע במהירות קבועה בקו ישר, אז אני יודע שהמהירות שלו היא v, זה אני כבר יודע, התאוצה שלו היא אפס בגלל שאין שינוי במהירות שלו, והמיקום שלו ניתן פשוט על ידי הנוסחה הזאת, כש-x שווה פשוט ל-x0 ועוד vt. לפעמים מסיבות של נוחיות אז מחליטים גם, הרי בסופו של דבר הבחירה של הראשית של מערכת הצירים היא בחירה שרירותית, ולכן מסיבות של נוחיות לפעמים מחליטים שהמקום שהגוף נמצא ברגע t שווה לאפס, שם לבחור את הראשית של מערכת הצירים. במילים אחרות, בוחרים את x0 בתור אפס. כן, אני בוחר את הראשית, אם פה הגוף שלי היה ברגע t שווה לאפס, אז אני בוחר את הראשית של מערכת הצירים שלי כאן, במיקום של הגוף ברגע t שווה לאפס, ואז כמובן אני נשאר בלי ה-x0 הזה כאן, והנוסחה הזאת הופכת לנוסחה אפילו עוד יותר פשוטה, שהיא פשוט x שווה ל-v כפול t. כן, x שווה ל-v כפול t, מזה אני צריך להבין, גם אפשר כמובן לבדוק, ברגע שאני מציב t שווה 0, אני מקבל x שווה ל-0, זאת אומרת, זה אומר שאני בחרתי את הראשית שלי בנקודה שבה הגוף היה נמצא ברגע t שווה ל-0. אז יש לנו אם כך את המצב הזה, והמצב הזה הוא המצב הפשוט ביותר, והוא מתאר כאמור תנועה קצובה, או תנועה במהירות קבועה. x אז שווה ל-vt. טוב, נעבור כעת ללוח מספר 4. נעבור ללוח מספר 4, ואנחנו רוצים כעת להסתכל על משהו שנובע מן המצב הזה של תנועה קצובה. והדבר הזה הוא הדבר הבא. נתאר לעצמנו שאנחנו מציירים על מערכת צירים שבה יש לנו כאן את המהירות וכאן את הזמן. אנחנו רוצים לתאר עבור התנועה הקצובה הזאת את המהירות כפונקציה של הזמן. מה המהירות כפונקציה של הזמן? כמובן שבמקרה של תנועה קצובה קל מאוד לבצע את התיאור הזה של המהירות כפונקציה של הזמן, בגלל שהמהירות היא קבועה כפונקציה של הזמן. במילים אחרות, הדבר נראה פשוט כך. המהירות כפונקציה של הזמן היא קבועה, ולכן יש לי פשוט קו שמקביל כאן לציר. כן, למעשה הקו הזה נמשך כל עוד התנועה נמשכת, כן, המהירות היא פשוט קבועה כפונקציה של הזמן. עכשיו, נסמן אותה באיזשהו ערך, נניח שנקרא למהירות הזאת, שהמהירות הקבועה המסוימת הזאת נקרא לה, נאמר V0. זה סימון בלבד, כן? אני מסמן ב-V0 את המהירות הקבועה שבה הגוף הזה נע. עכשיו נניח שאני מסתכל למשך זמן מסוים, T, ואני רוצה לדעת מה, איזה מרחק או איזה העתק הגוף הזה עבר במשך זמן T. טוב, אז אנחנו יודעים זה פשוט מאוד, כי ההעתק שלו פשוט ניתן על ידי V0 כפול T. נכון? הגוף נע במהירות קבועה V0, זה אתה גילינו שההעתק אז ניתן על ידי V0 כפול T. אבל תשימו לב שעל הגרף הזה
אני יכול לבצע את התהליך הבא. אם פה זה הזמן הזה המסוים T, ותארו לעצמכם שאני מסתכל על השטח שקלו כאן. השטח שקלו מתחת לגרף המהירות כפונקציה של הזמן, כן, בינו לבין ציר הזמן, במשך הזמן שאני מדבר עליו. מה השטח שקלו מתחת לגרף הזה במשך הזמן שעליו אני מדבר? אז איך הייתי צריך לחשב את השטח הזה? הייתי צריך לקחת את מה שיש כאן כפול מה שיש כאן. אבל מה שיש כאן, תשימו לב, זה T, ומה שיש כאן זה V0, ולכן אתם מגלים שהשטח הקלו הזה הוא בעצם V0 כפול T, קרי ההעתק של הגוף בזמן הזה. זאת אומרת, מה שגילינו כאן הוא שלפחות למקרה של תנועה במהירות קבועה, השטח מתחת לעקום המהירות כפונקציה של הזמן נותן לנו את ההעתק. השטח מתחת לעקום של המהירות כפונקציה של הזמן נותן לנו את ההעתק. עכשיו, כשאני אומר השטח, צריך כאן זהירות מסוימת, ובשביל להבהיר את הזהירות הזאת אני צריך להגיד כמה מילים על היחידות שבהם אנחנו משתמשים כאשר אנחנו דנים בגדלים שאנחנו דנים בהם. אז בעניין היחידות, ישנן שיטות יחידות שונות. השיטה שתהיה מקובלת עלינו ביותר היא השיטה שנקראת MKS, כאשר M, K ו-S עומדים בשביל, בעברית, מטר, קילוגרם ושנייה, כאן זה, כן, מטר, קילוגרם וסקונדה, אבל, או בעברית, כן, זה יהיה מם, קו, שין, MKS, בשביל מטר, קילוגרם ושנייה. זאת שיטה, השיטה שבה בעיקר נשתמש, והשיטה הזאת אומרת שאנחנו נמדוד אורכים בשיטה הזאת במטרים, אורכים נמדוד במטרים. עכשיו מקובל הסימון הבא, אני אעבור לרגע ללוח מספר 3. מקובל הסימון הבא מבחינת יחידות, אנחנו מסמנים על ידי סוגריים כאלה מרובעים את העובדה שאנחנו מתעניינים ביחידות או בכינוי של הגודל הזה, ואנחנו נמדוד את היחידות של אורך, כן, אל אצלי כאן מציין אורך, אולי נכתוב כאן אורך, את זה אנחנו נמדוד במטרים, כן? זמן, את הזמן בשיטת MKS, כן, זמן, אנחנו נמדוד בשניות, שאנחנו מסמנים את זה ב-S או לפעמים בצורה כזאת, שניות, ומסה, כן, שאנחנו עוד לא נתקלנו במושג הזה, אבל מודדים ביחידות של קילוגרם. אבל בכל אופן, תשימו רגע לב, בינתיים מה שמעניין אותנו זה שאורך בשיטה הזאת אנחנו מודדים במטרים, וזמן בשניות. עכשיו, מהירות למשל, מהירות, היו לה מימדים, כן, תזכרו, המהירות הוגדרה בתור דלתא R לדלתא T. כאשר העתק יש לו מימדים של אורך, הזמן יש לו מימדים של זמן, כמובן. אז יש לנו כאן, למהירות יש לנו את המימד של אורך שהוא מטר, המימד של זמן שהוא שניות, ולכן זה יימדד במטרים לשנייה, ב-MKS, כן, מטר לשנייה. אז מהירות אנחנו נמדוד בשיטה הזאת במטרים לשנייה. תאוצה, תאוצה, אני מזכיר לכם, הייתה השינוי במהירות ביחידת זמן, אבל מהירות עצמה נמדדה במטרים לשנייה. אז מה שיש לנו כאן זה מטרים לשנייה מהמהירות חלקי עוד פעם שנייה מהזמן, אז את זה אנחנו מסמנים במטרים לשנייה בריבוע, כן? מטרים לשנייה לשנייה אנחנו מסמנים במטרים לשנייה בריבוע, ותאוצה לכן נמדדת במטרים לשנייה בריבוע, מהירות במטרים לשנייה.
אלה הגדלים ב-MKS. אני אעיר שקיימת שיטת יחידות אלטרנטיבית שאנחנו לא הרבה נשתמש בה, אבל היא בהחלט קיימת, נקראת CGS, כאשר C עומד בשביל סנטימטר, G בשביל גרם, כן, זה סנטימטר, זה גרם, וזה שנייה גם כן. כן, אז ישנה השיטה שעובדת על סנטימטרים, גרם בשניות. כמובן שיש קשר ישיר בין שתי שיטות היחידות, וכמובן שבשיטה הזאת מהירות שהיא אורך חלקי זמן תימדד בסנטימטרים לשנייה, מהירות בסנטימטרים לשנייה, בתאוצה בסנטימטרים לשנייה בריבוע, להבדיל ממטרים לשנייה בריבוע כאן. אז יש לנו, ניקח מהירות נמדדת במטרים לשנייה, תקים, אורחים וכך הלאה במטרים, זמן בשניות, תאוצות במטרים לשניות בריבוע. אני חוזר כעת ללוח מספר 4 ולגרף שלנו, ובגרף שלנו אנחנו הערנו שהשטח מתחת לעקום המהירות כפונקציה של הזמן נותן לנו את ההעתק. אבל כאן יש לי אזהרה, כשאני אומר השטח מתחת, הכוונה היא לא לקחת את השטח הזה בסנטימטרים מרובעים ולמדוד אותו, אלא השטח ביחידות הגרף. מה זאת אומרת? על הגרף הזה ציירנו מהירות, היחידות של מהירות זה מטרים לשנייה, זאת אומרת שכאן יש לנו יחידות של מטרים לשנייה. כאן, כשאני אומר כאן V0, זה, יש לו איזה ערך נאמר, נניח זה 7 מטרים לשנייה, כן? זה מה שמסומן כאן. על הגרף הזה סימנו זמן, וזה נמדד בשניות. כשאני אומר כאן זמן T, נניח 10 שניות. כשאני כעת אומר לחשב את השטח מתחת לעקום, זה אומר לחשב את השטח ביחידות הגרף. כלומר, נאמר 7 מטרים לשנייה כאן, כפול 10 שניות כאן, מטרים לשבעה מטרים לשנייה כפול 10 שניות, מה שאנחנו מקבלים זה 70 מטר. ואומנם ההעתק צריך להינתן במטרים. כן? אז השטח מתחת לגרף, לא בלמדוד את השטח בסנטימטרים או במטרים מרובעים, אלא ביחידות של הגרף, מה שיש לנו כאן, כפול מה שיש לנו כאן ביחידות הגרף, במקרה זה, זה במטרים לשנייה, זה בשניות, המכפלה שלהם היא יוצאת במטרים, ואנחנו אז מקבלים באמת את ההעתק. עכשיו נשאלת השאלה, האם התכונה המסוימת הזאת שגילינו כאן, שהשטח מתחת לעקום המהירות כפונקציה של הזמן נותן את ההעתק, האם היא תכונה שמיוחדת לתנועה במהירות קבועה בלבד, או שהיא נכונה גם לתנועות מסובכות יותר? אני אתן לכם את התשובה. אני לא נמצא במצב שאני יכול כרגע ממש להוכיח באופן מדויק את התשובה, אלא רק לתת לכם רגש ביחס לנכונותה. התשובה היא, קודם כל, התוצאה הזאת היא נכונה באופן כללי. זאת אומרת, גם אם המהירות כפונקציה של הזמן היא נראית, אני עובר לרגע ללוח מספר 2, גם אם המהירות כפונקציה של הזמן היא פונקציה מסובכת מאוד, זאת אומרת נניח שהמהירות כפונקציה של הזמן נראית כך, מין דבר כזה, המהירות כפונקציה של הזמן, גם במקרה זה השטח מתחת לעקום המהירות כפונקציה של הזמן, השטח הזה נותן את ההעתק. כן? שוב פעם, השטח כמובן ביחידות הגרף, זה יצא נניח אם פה במטרים לשנייה, פה בשניות, זה יצא במטרים. עכשיו, איך אתם יכולים קצת להשתכנע שלפחות מתקבל על הדעת שזה נכון? אתם יכולים להשתכנע בזאת על ידי זה שאני יכול לבצע כאילו את התהליך הבא. אני יכול לחלק את מרווח הזמן שלי להרבה מאוד מרווחי זמן קטנים מאוד, אני לא ציירתי אותם כל כך קטנים, אבל קטנים מאוד, למעשה מרווחי זמן כל כך קטנים
שבהם אני אוכל להניח, זה לא נכון כמובן במרווח הזמן שאני ציירתי, שהוא לא כל כך קטן, אבל תארו לעצמכם איזשהו מרווח זמן אפסי, שבו אתם יכולים להבין שהמהירות היא מתקרבת למצב הזה, שבו על פני מרווח הזמן הקטן הזה המהירות היא קבועה. ואז כל אחד מהשטחים הקטנים האלה ייתן את ההעתק של הגוף באותו מרווח זמן קטן, וכמובן אם אני אסכם את השטחים של כל המלבנים האלה שיצאו על פני כל מרווחי הזמן, אז אני אמור לקבל את סך הכל ההעתק. עכשיו אני מקווה שאתם מרגישים שכאשר אני הולך ומצופף את החלוקה הזאת ואני יכול לעשות אותה עדינה כרצוני, אז הסכום של כל שטחי המלבנים שאנחנו מדברים עליהם הולך ומתקרב לשטח שנמצא מתחת לגרף הזה, והדבר הזה ניתן לעשות למעשה לגרף בעל צורה כלשהי. ולכן באמת התכונה הכללית הזאת שהשטח מתחת לעקום המהירות כפונקציה של הזמן נותן את ההעתק של הגוף, היא נכונה לכל התנהגות של המהירות כפונקציה של הזמן. כאמור, השטח מחושב ביחידות המתאימות, זאת אומרת, פה נאמר מטרים לשנייה, פה שניות, אז מקבלים את ההעתק. טוב, אנחנו נעשה כאן את ההפסקה להיום.